ועכשיו פתרון תקלות אפשריות שאתם עלולים לתקל בהם. אם אתם רואים שהמכונה פשוט ממשיכה לטפטף מים, אתם צריכים לבדוק שני דברים. דבר ראשון, לסגור את הידית, אולי שכחתם לסגור אותה סופית, וככה זה יפסיק לטפטף. דבר שני, כמו שהראיתי לכם בהתחלה, יש בתוך הפלסטיק הזה שתי אטמים. אתם מקבלים את האטמים האלה גם כן בתוך השקית רזרבה, יש לכם. אם אחד מאלה נמעך, עם הזמן אתם יכולים להחליף, וזה פשוט יאטום יותר טוב ויפסיק לטפטף. דבר שני שאתם עלולים להתקל בו, זה פשוט נזילה מפה, מהתפר. אז תוודאו שסגרתם באמת ונעלתם את הידיות ושמעתם קליק, כמו שהסברתי לכם בהתחלה, משני הכיוונים. ככה אתם פשוט תחסכו לעצמכם מלא בלגן. ודבר שלישי, אם אתם רואים שהברד שלכם לא מספיק טוב, או שהוא לוקח לו מלא זמן, תוודאו, עוד פעם אני אומר, ששמתם את הסוכר באחוז הנכון, 10% סוכר לכמות הנוזלים. אם אתם משתמשים בסירופ ממותק, אז אין צורך, או שלפי הטעם שלכם תוסיפו, אבל לא בכמות של מים, לא 10%, אלא תצטרכו להוריד את זה לאזור 3-4% אם הסירופ הוא ממותק. איך מוסיפים סוכר? הסברתי לכם, ממיסים את האחוז בתוך כוס מים, מוסיפים את זה דרך הפתח מכאן, עם התערובת הטעם שאתם בוחרים, וככה זה פשוט יתחיל לעבוד. ולסיום חברים, מה שנשאר לנו זה פשוט למזוג וליהנות מאייס קפה טעים ומרענן. סריוג'ה, פז'לסטה. Вкусно, мрачнен. היי, תודה.